טוב, זה סרט של ביקורת לקוח סמוי, ציון 10/10 על הצוות הטכני שבא להתקין לי את הסיב האופטי בכתובת החדשה. חוץ מזה הייתה לי הפתעה, וההפתעה הייתה שאחראי על פניות הציבור נתנאל הגיע אליי עם עוגה, עם עוגה וגם עם חלל שבת, שזה מאוד יפה ואני מאוד מרוצה. ותשימו לב, הם עבדו פה חבל על הזמן, לא הסתכלו על השעון, ואני, הם לא רוצים אבל שאני אצלם אותם. אבל אין ברירה. נתנאל, אתה רוצה להגיד כמה מילים? לא, שמות, תגיד להגיד. יוסי, משה ונתנאל. אז יוסי, משה זה הטכנאים, ונתנאל זה האחראי על פניות הציבור של פרטנר. תודה רבה פרטנר! אתם 10! ביקורת לקח סמוי 10! 10 תרתי משמע.